לפני 16 שנה הפך חי, בנה של יפעת, לצמח. הוא הוכנס למיטה הזו כילד בן 3, והיום הוא גבר צעיר כמעט בן 20. חיים שלמים חלפו לידו, והוא בכלל לא יודע. עבר כבר חודש מאז שפגשתי את יפעת ואת אמא שלה ורדה, והאמת, מאז הן לא יוצאות לי מהראש. בימים שביליתי איתן, שמעתי את סיפור חייהן, לא יכולתי שלא לשאול את עצמי כל הזמן, איך אני הייתי מתמודד? מה אני הייתי עושה במקומן? כי הסיפור שלהן, סיפור של הקרבה אינסופית לילד, הוא מסוג הסיפורים שדוחקים אותנו לפינה, מאלצים אותנו לחשוב. בן שלי 16 שנה לא תקשר איתי. אמא של גלעד שליט ישבה באוהל עד שהוא לא חזר, נכון? אז אני האמא. גם התחלתי להבין שאני בעצם האמא. וזה המלחמה שלי, אני לא יכולה לטפל בו, זה הסיטואציה שאני יכולה לראות את הילד, לא מעבר, לא בצורה אחרת, ככה, או ככה או בצד השני. לפני 3 שנים או 3.5, או בוא נגיד אפילו 4, אני לא הייתי עם כיסוי ראש. הייתי מתחזקת, כמו כולנו מתחזקים. לאט לאט, צעד צעד, עד אותו חלום שאני אספר לכם עכשיו. זה היה לילה אחד שאני עולה לישון, ובסייעתא דשמיא אני חולמת את הבן שלי. הוא בא לי בחלום והוא אומר לי, אמא, אין מה לעשות. זה התיקון שלי, אמא. אמא, אני רוצה להגיד לך שאני צדיק גדול מאוד מאוד. אני באתי לעולם הזה לתקן עבירה אחת על לשון הרע, אמא, הוא אומר לי. תקשיבו בנות, אני מספרת את החלום הזה ואני בוכה. אמא, אני כל כך אוהב אותך, הוא חיבק אותי חזק ואמר לי, אני כל כך אוהב אותך. אל תדאגי אמא, עוד מעט אני מסיים את התיקון שלי. במילים האלה הוא אמר לי, זכיתי לראות אותו, זכיתי לחבק אותו, זכיתי שיגיד לי אמא, אחרי כל כך הרבה שנים. הוא מחבק אותי ואני מתעוררת. ואז הבנתי שהבן שלי רוצה ממני משהו. אין לו פה לדבר. הוא רוצה שאני אעזור לו בתיקון. ואז החלטתי שאני בעצמי עושה תיקון הלשון. אני בעצמי לוקחת על עצמי לעשות תיקון הלשון. ואני בעצמי מתחזקת. ואני בעצמי מכסה את הראש. ואני בעצמי רוצה לעזור לילד שלי. היצר נלחם בי, הקדוש ברוך הוא נותן לי לקום וללכת לעשות שיעורים על לשון הרע. ללכת להעביר לבנות את המסר. בבקשה, אל תדברו לשון הרע. בבקשה, כולנו בתיקון הזה של הלשון הרע. בבקשה, קחו על עצמכם. הייתי עוברת מערב לערב. יעידו המון, בלי כוחות. והייתי קמה כדי לעזור לבן שלי בתיקון. וזה לא רק לבן שלי, זה לכולנו. הרי אמרתי לכם בהתחלה שבית המקדש נהרס בעוון לשון הרע. אז באנו לבנות את בית המקדש, וחוץ מזה אני רוצה להגיד לכם את האמת, אל תיכנסו לאש שאני נמצאת. האש הזאת שורפת, היא כואבת, אי אפשר לחיות בה אפילו. אני קיבלתי כבר את התיקון שלי, אני הבנתי את התיקון שלי. יש לי עוד הרבה תיקונים כמו כל אחד, אבל את התיקון המרכזי אני הבנתי. אני חושבת שזה אפילו סוג של היום, שעליתי ברוחניות שלי, אני חושבת שזה אפילו סוג של מתנה. ובשביל להמחיש לי כמה הילד שלי צדיק יסוד עולם, וזה לא, אני העדתי על זה. כי צמח כזה, אפילו הרופאים אומרים, הם רואים אותו ואומרים, לא יכול להיות. אין, אנחנו אפס, אין, זה יד אלוקים בדבר. לא יכול להיות שהוא ככה. מישהו משגיח עליו פה, הוא נשאר פה כדי כנראה באמת להעביר את המסר. אז החלטתי להתבטא לבורא עולם ואמרתי לו, אבא שבשמיים, אני אדבר. נתת לי פה, אני אקדש את שמך. ואם יהיה צורך להציל את בנות ישראל, את בני ישראל מלשון הרע, באהבה אני אמסור להם את זה. ואני מאמינה בנות יקרות, הן נכנסות לי ללב, אתם יודעות למה? כולם בנות מלך. אז אני יודעת שכל אחת שתצפה בי, אנחנו נתקשר בלבבות, אני בטוחה. אני מרגישה, אפילו אני יכולה לחוש את זה. ואני יודעת שאחרי שתראו את הסרטון הזה, ותבינו באיזה עוצמות של כאב, הלשון הרע פוגעת, ומה לי זה עשה, ואת המסר בכלל ממנו,
אני מאמינה שכל אחת ואחת תסתכל על הילדים שלה ותגיד, אבא, תודה. אבא, אני לא רוצה שידברו לי על הילד שלי, גם אני לא אדבר לך על הילד שלך. אבא, אני אתחיל, אבל אתה תעזור לי. מחר יכול להיות שתיפלו בשיחה כזאת שחברה תרצה לשפוך לכם את הלב. תמיד אתם יכולות להשתמש בסיפור שלי. תמיד אתם יכולות להשתמש במסר שהעברתי אליכם. אתן בריאות? אתן יכולות לדבר? אנחנו לא אימות. אז אנחנו צריכות להגיד תודה רבה לבורא עולם.